הלאה יקירוס, אם זה אבו נפחה, זה הסוף שלך. אם זה אבו נפחה, זה הסוף שלך, תן פייט. יאללה, רוגע. תחילת תנועה במגמת סריקה, כאן הם מלווה מבט. איך אני מת על המבטים שלך, איך אני מת עליהם. קבלו את יקיר, האיש והאגדה, לאט. לאט ובזהירות. עוד אבו נפחה? מה זה? תגיד לי מה, נפלנו על להקה? מלא. אחי, זהו, מנפים אותנו מהקבוצה. אין. עזוב. בוא נפרוש בסי. הלאה יקירוס. עוד אבו נפחה, מה יש לנו עם האבו נפחות האלה? מה יש לנו? הלאה יקירוס. נעילה רביעית של יקיר. אנחנו פה יום שבת, 1 למרץ. מי יפתח את עונת הדייג? האם יקיר יוציא משהו אחר? וזה לא יהיה אבו נפחה? את זאת נדע בעוד מספר שניות. אי לכך ובהתאם לזאת שהילד מתרגש פה. קבלו את יקירוס. יקיר, תן דוח מצב עדכני. הנה, אנחנו רואים את השביל. עוד אבו נפחה. לא יאומן כי אם יסופר. לא. תפרוש בסי. לא. אבו נפחה רביעי שלנו. אמרתי לך.